שלום. היום בקטגוריות משפחתיות הגדולות פרימיום יש המון מתחרות מעולות, כמו BMW סדרה 3 ואאודי 4. גם פולקסווגן מנסה בשנים האחרונות להיכנס לקטגוריה הזאת עם דגם הפסאט CC. היום יצאתי לבדוק את הפסאט CC ולראות אם היא באמת ראויה להתחרות עם הגדולות. מבחוץ הפסאט CC מאוד דומה לפסאט הרגילה, רק שהיא נראית יותר כמו קופה. החלק האחורי מכובד וגבוה מאוד, והחזית, כאן אין הפתעות, זו החזית הרגילה של פולקסווגן. גם העיצוב הפנימי משדר יוקרה, יש המון אור ועץ בתא הנוסעים. לא נמנה את כל האבזור שיש כאן, אחרת נסיים מחר. אבל בכל זאת נמנה שיש מסך מולטימדיה מפורט, הנעה ללא מפתח, מושבי אור חשמליים עם חימום וקירור, מתזים לפנסים הקדמיים וחישוקים קלים בקוטר 17 אינץ'. מקדימה המרווח טוב, אבל בואו נראה מה קורה מאחור. טוב, אז גם פה מאחורה יש המון מקום, גם לרגליים וגם לראש. יש כאן המון אור ותאי אחסון, ואפילו מחזיקי כוסות. כאן בבגאז' יש 535 ליטר, הוא ענק. יש פה מספיק מקום לשתיים כמובן, אפילו לשלוש. אז באמת כדי לבחון את הפולקסווגן פסאט CC החדשה יותר טוב, אנחנו נוסעים איתה עד אילת וחזור. אני כבר לא יכול להתאפק, בואו נצא לדרך. טוב, אז נתחיל מהעיר, שזה כמובן ממש לא שטח המחיה שלה. היא אמנם שקטה ומהירה, אבל המתלים הנוקשים שלה גורמים להמון מהמורות להיכנס לתוך הרכב. כבישים בין עירוניים זה המקום בו הפסאט CC מצטיינת. היא מהירה ושקטה, ורק המתלים הנוקשים והצמיגים בחתך נמוך גורמים לה לקפץ מעל מהמורות. גם כשהכביש מתפתל, הפסאט CC לא מפחדת. יש לה מתלים נוקשים שמדביקים אותה לרצפה. יש לה המון אחיזה, יש פה 4 צמיגים, 235, 45 על ג'אנט 17, וזה באמת כיף. ואחד הגורמים לכיף הזה זה באמת המנוע. טוב, אז מה באמת לגבי המנוע? הפסאט CC הבסיסי מגיע עם מנוע 1800 סמ"ק עם טורבו ענק. יש לו 160 כוח סוס, אני יודע זה לא נשמע הרבה, אבל המנוע הזה מאוד מאוד חזק. מי שרוצה אפשר גם לקחת מנוע 2 ליטר טורבו, הוא באמת למי שמחפש משהו חזק מאוד. והמנוע הנפלא הזה שודך לתיבת DSG, רובוטית עם 7 הילוכים. אפשר כמובן לשים אותה על מצב ספורט ואז הכל יפעל בסלט גבוה יותר, או במצב ידני. טוב יאללה, זה כבר עושה חשק לתת בגז. טוב, הפסאט CC בהחלט יודעת לטוס על הכביש שצריך. אבל מה בהקשר לצריכת דלק? דווקא היא מצליחה לחסוך, במבחן שלי היא נעה איפשהו בין 13 קילומטר לליטר בנהיגה רגועה ל8 בנהיגת כסח. אחרי כמעט 800 קילומטר עם הפולקסווגן פסאט CC החדשה, יש לי כמה מסקנות. פולקסווגן פסאט CC החדשה היא מכונית כל כך יוקרתית וחזקה, היא בולעת קילומטרים בקצב לא מרחיקים לזה. המחיר שלה גבוה, אבל התמורה בהתאם. אפרופו מחיר, היא נמכרת בין 250 ל-300 אלף שקל. נכון, היא לא זולה, אבל שורה תחתונה, זו מכונית פשוט מדהימה.